תתחיל. בקצה הקודם. פעם היו 3 אחים פינגווינים, עמוס, שלום. מקס, היי. הנס. שלום. הם החליטו להקים מסעדה בקצה הקודם. יש רעיון. הדליקו אש בתנור, הניחו מעליה 3 סוס ענקיים ומבריקים. רגע. לא, לא, לא. לא שומעים אותך. חכה. אתה צריך גם חזק וגם לחכות. תחכה. חזק חזק, תומר. הם שפכו לתוכם את החומרים הנכונים על פי הסדר, ופרשו בשלושת עבדים ארוכים. תעשו את זה על השולחן כדי שנראה. כן. תשימו את זה בשולחן נכון. זה באמת אוקיי. כאשר האיסר הנס רגע. היה את התבלין הנכון, רגע. מחכים. תתחיל מההתחלה המשפט. אוקיי. כאשר האיסר רתחה, חזק. הנס פיזר מעליה את התבלין הנכון, ובכל הקוטב התפשט ריח קינמון חם. מקס הוריד את הזירים מהאש, צק את התבלין המבער. חזק. ענקית שעמדה באמצע השולחן בלב המסעדה. או, ככה קוראים. וואו. עמוס תלה מבחוץ שלט שכתוב בו: את הקוטב פה מרגישים את הפינגווינה הטובה בעולם. בזהירות, תעזור לו. תעזור לו. בפנים ערכו מקס והנס את השולחן. על כל שולחן צלחת ומזלג. הכל בסדר. מעולה. הנה, אני באה בינתיים לצלם את השלט. רגע, לא שומעים אותך בכלל, תומר. מסעדת הקוטב, פה מגישים את הפינגווינה הטובה בעולם. שלושתם עמדו בפתח מחכים ואורחים. הם עמדו יום, עוד. יומיים, שנה, שנתיים. הנס שאל, שאל. נו, תזכיר לו. האם נראית אונייה באופק? עמוס ענה לא. והרים את המשקפת התלויה על צווארו כדי מקס טיפס על משקוף הדלת כדי להבין. צעק, אני רואה משהו. אבל זו הייתה רק הרוח שהעיפה גבעות שלג באוויר. עבר עוד יום, עברו עוד יומיים, עברה עוד שנה, עברו עוד שנתיים. הנס קרא, אני רואה משהו. הנס קרא. מה קרה? לא, תאמר לו. תומר חזק. שקט. אני שומע משהו. עמוס הרים את המשקפת והייתה תלויה על צווארו כדי להשאיר. מקס טיפס על משקוף הדלת כדי להבין, אבל זה רק הים שנזק בקרח המפתיע. כעבור יומיים ראה עמוס אנשים מתקרבים. אני רואה אנשים מתקרבים. כולם באו לאכול. זו הייתה המסעדה הכי טובה בקוטב. אנחנו עשירים. נקנה את הגרס השקט. זה לא תיתן לנו שקט. נקנה אוכל את הסלט. סיימתם? סוף. עזוב, כל הכבוד. כפיים. תשתחוו. כפיים. תשתחוו. כולם ביחד.